הדג רוצה לשיר, כתבה ריקי זקן. פעם דג בחוף הים רצה ללמוד לשיר בקול רם. פתח את פיו הזעיר ולא הצליח לשיר. שחה לו בים הכחול, חיפש מי יכול ללמד גם אותו לשיר. ובים שמעו כולם על הדג הרוצה ללמוד לשיר בקול רם. שחו ושחו, את הדג מצאו ושוחחו. דג חבר, ספר, לאן אתה חותר? ובלופ, יצאה מפי הדג, בועה. ובלופ, עוד אחת. ובלופ, בלופ, בלופ, שר הדג, מאושר. כי הכל אפשרי. אם רק רוצים, אפילו דג יכול לשיר.